מיקי גבריאלוב, אריק איינשטיין, באו משני עולמות שונים. גבריאלוב, בן לעולים חדשים מטורקיה, נולד בדרום תל אביב. איינשטיין היה אז כוכב להקת הנחל, מלך חוף מציצים. המוסיקה חיברה ביניהם, יצרה יחד מהקלאסיקות הכי גדולות של המוסיקה הישראלית. בשלב מסוים הדרכים נפרדו ונוצר נתק, אבל עשרות שנים אחר כך, ממש לפני מותו של איינשטיין ז"ל, הם חזרו לעבוד יחד על שירים חדשים. בראיון מיוחד לאילן לוקאץ' מספר גבריאלוב איך נולדו השירים הגדולים שלהם, לאן נסעה לאט המכונית הישנה אל תוך הלילה הרטוב, וגם מחזיר אותנו לרגע שבו הוא ואריק שמעו לראשונה ברדיו את אני ואתה, התחקיר של אדי זעירה. ערב טוב, קהל נכבד. איזה יופי שאתם פה. יש אנשים שמטפסים על הרים, יש אנשים שרוכבים על סוסים, יש אנשים שצורכים מגבעים, יש כאלה שגומרים מרחקים, אבל אני... תשמע, אי אפשר להסביר את זה, אתה יכול לראות את התמונה היום ולהגיד זה קרה, זה קרה, זה קרה. אבל אי אפשר להסביר למה החיבור הזה קרה. זה כימיה שאי אפשר להסביר אותה. אוהב להיות בבית. לפני 8.5 שנים זה כמעט קרה. קצת לפני שאריק איינשטיין נפטר, הוא ומיקי גבריאלוב חזרו לכתוב שירים ביחד. אפילו הקליטו כמה סקיצות ראשוניות לאלבום איחוד, כמעט 30 שנה אחרי סע לאט, עם האדמה, אני ואתה, אני רואה אותה בדרך לגימנסיה, הכניסי, ניאוף גוזל, וחמישה תקליטי המופת שמיקי גבריאלוב הלחין לאיינשטיין. אז מה קרה פתאום? מה קרה שהתחלנו לעבוד? כן. לא יודע, היה לי חמוץ בפה קצת, הרגשתי שכאילו... לא יודע, דברים לא מסתדרים לו, הוא מוציא שירים וזה לא עובד ולא זה, לא יודע, כאילו, הייתי קצת יומרני בעניין הזה, חשבתי שיהיה שווה שנסגור איזה מעגל ביחד. שמתי לו דיסק של איזה 21 שירים בדואר, בתיבת דואר, ואחרי שבועיים בערך הוא צלצל אליי. כשהוא צלצל, זה, אמרתי, שמעתי את הקהל, כאילו, לא עברו 30 שנה. אשכרה ככה, אמרתי לי שתי... אני רק בטלפון, רק רגע. הנך יפה רעייתי. שיר אחד נשאר ממה שהיה יכול להיות האלבום האחרון של אריק. הנך יפה רעייתי, שהקליטו כדי לבדוק באיזה סולם יתאים לו לשיר, ואחרי מותו גבריאל הובישלים את ההפקה. הנך יפה. בסוף. אני זוכר שהיינו יושבים פה, כל הדבר הזה לא היה. זה בנוי חדש. דוד הג'ינג'י היה יושב פה, היה לוקח כרטיסים. שום דבר לא רומז היום על מה שקרה בבניין התעשייתי בקיבוץ גלויות פינת הר ציון, שבו שכן בנובמבר 67 מועדון צאלון, ובכל יום שישי נגנה שם להקת תיכוניסטים בשם הצ'רצ'ילים. וכמה היית? אני הייתי ב-67, הייתי בין 17 וחצי, 18? 16. הוא היה בין 15 וחצי, 16. ברדיו היו משמיעים אז הרבה אקורדיונים ולהקות צבאיות, אבל העם רצה רוק אנד רול, ולהקות הקצב ניגנו במועדונים של רמלה ורחוב המסגר. כולם רצו אז להיות הביטלס. אריק איינשטיין חיפש להקה עם הצליל הזה, ובא למועדון המסכה לשמוע אותם. מה עם שיסר? כן, עם שיסר, לא היו אנשים, הוא התיישב. אנחנו למעשה, אנחנו לא כל כך קלטנו מה הקטע. אנחנו היינו במוזיקה שלנו, מה זה קשור, כאילו, לעברית וזה, אתה יודע. אבל לא היה אריק איינשטיין. והוא קיבל אתכם בתור חבילה. כן. חבילה לגמרי. אחר כך היינו בהופעות. מופיעים איתו בכל מיני איזה ארבעתנו. כל אחד. בסוף תקופת העבודה המשותפת עם שלום חנוך, אריק איינשטיין זיהה בבסיסט של הצ'רצ'ילים את מה שאפילו הוא לא ידע על עצמו. היינו באלת, הוא אמר לי, אולי נעבוד ביחד, ואמרנו שלא, כאילו, אנחנו עובדים עם הצ'רצ'ילים. הוא אמר, לא, בוא, אולי נקליט, נכתוב שירים ונעשה את זה. אמרתי לו, מה קורה לך? אני לא יודע להלחין. אז הוא אמר, יופי, גם אני לא יודע. אני חושב ששנינו קפצנו למים. אני ואתה נשנה את העולם,
אריק ידע מה הוא עושה, זה היה ברור מהשיר הראשון שמיקי כתב לו, אני ואתה. אני זוכר, שיסל זוכר לברכה ואריק זוכר לברכה, אנחנו חוזרים מהמכונית של שיסל הישנה הזאת, בדרך אנחנו מדברים, צוחקים, ואריק פתאום אומר לי, מה קרה? הוא אומר, תכף פותח את הרדיו, הוא כל הזמן היה משחק ברדיו. הוא אומר, יש מצד פזמונים, משמיעים את אני ואתה. לא שמעתי את זה עד אז ברדיו, שמעתי את זה רק באולפן. ואז, ממש, לפני שמשמיעים את זה, שקט שקט, נהיה לי פתאום פיק פרקיים כזה, אמרתי לעצמי, וואלה, מעניין מה ישמעו. אתה יודע, בכל זאת, אני אחראי על הקלטות, מיקסים, השיר, זה פעם ראשונה שאני שומע. ואז משמיעים את זה ברדיו. ואני עם פה פעור ככה, נדהם, אני שומע את זה, אני אומר, וואלה, זה נשמע, בתוך האוטו המצוקמה כזה, זה נשמע אשכרה גדול, כאילו זה צליל, יא אללה, בום, פתוח כזה. וזה אף למקום ראשון, יאללה, כאילו בום. התאבית אליי טובה וחכמה, או בבין השאר הביתה מן הדרך. הלחנתי את זה בלונדון. גרתי בלונדון באיזה חור, היו לי געגועים גדולים לארץ, ממש. הרגשתי שאני ממש לא רוצה להיות שם. לא היה לזה מילים. הלחנתי את זה והגעתי לארץ לביקור, והשמעתי את זה לאריק. הוא נתן את זה ליאנקל רובליץ, שיאנקל ואני לא הכרנו אחד את השני בכלל. והבחור, רגישות מטורפת, הוא כתב מילים, כאילו, על הארץ שלנו, אתה מבין? על הגעגוע הזה, על העניין הזה שפה וזה. הוא הבין מתוך המוזיקה? לדעתי, מתוך המוזיקה הוא פשוט... הוא הבין שאתה יושב בלונדון ומתגעגע? כנראה. נוסעים במכונית הישנה לתוך הלילה הרטוב, הגשם שוב נהיה כבד ולא רואים ממטר. סע לאט. איך סע לאט נכתב? בשלבים והרבה זמן. אנחנו עברנו, החבורה הזאת עברה את יום כיפור, את המלחמה, תקופת ההתשה, ונסענו לסיני, נסענו לצפון, נסענו חבורה גדולה, חומוס, אתה יודע, זה עושים הפסקה. כל הדברים האלה נכנסו לתוך הזה, והנוסעים במכונית, אשכרה, נוסעים במכונית, ושיסל אומר ככה, זכרו לברכה, ואומר ככה, והוא אומר ככה, וזה עושה ככה, והוא... כל זה קרה באמת. החבורה הזאת אבל הייתה שונה ממך. הם היו צפונים. בוודאי. אתה ילד משפירה. אני ילד משפירה שהגבולות שלו היו אחרים לגמרי, התרבות שלי הייתה אחרת. אני די הייתי בפאניקה בהתחלה מכל העניין הזה. ולאט לאט אתה מכיר את כולם, אתה רואה שכולם סחבים, כולם על הכיפק, אתה יודע, בגובה העיניים, מדברים, סבבה, יופי, וזה בעיקר אריק. הוא היה טיפוס, אתה יודע, מדבר איתך בגובה העיניים. לא מעט שנים עברו עליו בהלחנה עבור אחרים, עד שמצא את הקול שלו כזמר. האיש שהלחין כמה מקלאסיקות הרוק המופתיות שהיו כאן, מצא שהביטוי האמיתי שלו הוא לא ממש שם. האמת היא שמה שעשה לי שינוי באמת גדול בעניין הזה, זה כשעשיתי את התקופה האתנית הזאת שלי, שאספתי שירים להורים שלי, מחווה להוריי, מוזיקה טורקית, קצת יוונית, קצת זה, פתאום מצאתי את עצמי קשור לשורשים שלי, מה שלא רציתי להביע הרבה הרבה זמן. בת הילד על המדרכה, אור השמש על גופה, היא נראית ממש כמו ילדה, מדליקה לאהבה. אתה מגלה שאתה משהו אחר בעצם? אני מגלה שאני משהו אחר, לגמרי. לגמרי אני מגלה שאני משהו אחר, וזה לא סותר את העובדה שהיום על הבמה, אני אשאר את כל הקלאסיקות האלה שאתה מדבר עליהן, ואני אשאר אותם... אחרי ששרת את עצמך. אחרי ששרתי את עצמי דרך השורשים של ההורים שלי, וזה שלם לי לגמרי. אמא לאומרת שכבר הגיע הזמן, צריך לקום להסתדר ללכת לגן,
את ההאטה של הענף במגפה הוא ניצל לכתוב ולהקליט אלבום ילדים חדש. הוא כבר הוציא שניים בתחילת שנות ה-80, יפתח המלוכלך ומקס ומוריץ. יפתח לא רוצה להתקלח, מקס ומוריץ הם שני פסיכופטים גרמנים קטנים. בימי הצ'רצ'ילים, מיקי גידל את שני הבנים הגדולים שלו, ורן ואביו, לבדו, לא תמיד היה קל, והוא התחבר לתוכן. איך מטפלים בילדים לא בדיוק ידעתי? אז הערכים היחידים היו לתת חינוך ולתת תרבות ותמיכה. אבל ביום-יום הייתי מתעסק עם לחבס, לבשל, לקחת לגן, להחזיר מהגן, לבית ספר, וזה צרות פה, צרות שם. להכין מרקוף, כן, תפוח אדמה בתנור. אז הדבר הזה הוא לא התבטא בעדינות של אוקיי, אני עכשיו מבשל לילדים ואני כותב על זה שיר, אלא מקסח של העניין הזה, אז מקסום אורץ יתאים לי בהחלט. אחרי שההורים התגרשו בעצם, שהוא ואמא התגרשו, אז אנחנו עברנו לגור איתו. אני זוכר את אבא טס הולך להופעות, חוזר מהופעות, טס עם הצ'רצ'ילים לאנגליה. וכמה מההחלטה לא לעשות קריירה באנגליה, אלא לחזור לארץ, הייתה קשורה לילדים? או שהיא הייתה רק מוזיקלית? כל ההחלטה הייתה קשורה לילדים, למשפחה שלי, ולעובדה שאני רוצה לחיות בארץ, או לא רוצה לחיות בלונדון. כל הארבעה ניגנו בילדותם, היום רק שירה מוזיקאית פעילה. ממש דרשתי שהיא אמורה ללמד אותי לנגן, הייתי ממש, היה לי רצון אז לנגן. אז מאז ועד היום אני גם בקשר מאוד קרוב עם אבא, ומתייעצים, מדברים, דנים על מוזיקה. זה תמיד היה חלק מאוד דומיננטי בבית. גם היינו הולכים הרבה להופעות של אבא, ותמיד נהננו מזה. זה היה כמו איפשהו חלק טבעי מהחיים שלנו מבחינתנו. יש הופעה, יושבים בצד על הבמה, או מחכים לו מאחורי הקלעים. והיה קשה, הרגשת שאתה מאכזב אותו כשבאת ואמרת לו, תשמע, יכול להיות שאני אלך לפיזיקה? לא, ממש לא. ממש לא. הוא היה, הוא תמיד נתן תמיכה לכל הבחירות שלנו. את האלבום החדש הוא בדק על הילדים שלהם, הנכדים שלו. אני גם אשמיע להם כשאני מסיע אותם באוטו. כן. רוצים לשמוע שיר? הוא אוסף אותם מהגן. רוצים לשמוע שיר? כן. איזה שיר? הקטנה בדרך כלל אומרת שיר סיום, ואחר כך היא אומרת... הם אוהבים את שיר סיום. את אבא לב ואימא לב, ואיזה בלגן וכאלה. והם אוהבים גם מהשירי ילדים, אוהבים גם מהשירי גדולים. מה הם אוהבים? אוף גוזל, סלעת. מה כבר עוללת בחדר? זה בועז, הימני, ואורי. ויש את יואב, שהוא... הוא קטן מדי. קטן, חודשים, הקטן מכדי להשתתף בציור. קטן מדי להשתתף. וגם... מיכל, אשתו והם שני ילדיו הצעירים, ציירה את עטיפת האלבום. היא כתבה את רוב המילים באלבום הסולו הראשון שלו, ואת יפה שלי מהאלבום השני, הוא על הפגישה שלהם. היה מוזר קצת שהוא בא עם ניסיון בגידול ילדים? זה יותר מוזר שאני נורא נורא צעירה, הכרתי מישהו והסכמתי. להיכנס למערכת יחסים עם ילדים. זה עוד יותר מוזר. לא יודעת, זה היה טבעי, כי מיקי הוא מין אבא טבעי כזה. נוח לו היום בגיל 72, בין הנכדים לאולפן ולבמה. הוא שר את הקלאסיקות, והוא שר את השירים שבהם גיבש את הזהות שלו עצמו כזמר. והקהל שר איתו מחזיר לו אהבה. לא הייתה לי מחשבה בכלל של כאילו להיות פתאום זמר, זה הכל התגלגל לי די במקרה. אני שמח שזה הגיע לאן שזה הגיע, ואני שמח על הדרך שעברתי לאן שהגעתי במקום שאני נמצא היום. גוף גוזל, חתוך את השמיים, טוס לאן שבא לך, רק אל תשכח, יש נשר בשמיים, גור לך. גבריאלוב, האלוף.